יימצא בעקה, ובעתיד לצערנו הוא יימצא בעקה קשה יותר, ולכן הוא יהיה נוח יותר להישרף. מה אנחנו עושים בעצם? אז כמו שאמרתי, אנחנו נוקטים בשיטות שהן בעצם מבוססות על שיטות חקלאות עתיקה. ישנן כאן תצעות עתיקות מאוד עוד מימי המנדט, לא עתיקות, אבל ישנות מאוד, שמראות בעצם דפוס של חקלאות, חלוקה לחלקות, וקיום של חקלאות כבר בשנים קדומות יותר, אנחנו לא המצאנו הכל. גם כאן רואים ממש חלוקה של השטח לחלקות, גם כאן בתמונה מהשטח רואים את הטרסות, את השטחים שבהם קיימו חקלאות, באותם אזורים שהיום הם בעצם צחיחים, אתם רואים, ללא כל צומח. ישנה גם הדגמה של בית בד, באזור מדברי, מה שמרמז על קיומם של קרמים באזורים הללו, גידלו שם גפנים, לא סתם הוקם שם בית בד. עכשיו, העניין הוא שעם מה אנחנו בעצם מתמודדים? אנחנו בעצם מתמודדים עם תהליכים של הרס, של בליה של השטח. כאן בתמונה למשל, אנחנו רואים בור מים, לא באר מים, אלא בור מים, שאיבדה במהלך כ-1,500 שנה, 3 עד 4 מטר קרקע. כלומר, תחשבו שכמו שהחץ והקו מציינים, פעם הקרקע הייתה בגובה של פתח הבאר, פחות או יותר. אבל במהלך הרבה מאוד שנים, אמנם 1,500 שנה, איבדנו, בגלל תהליכי בליה של רוח וגשמים ושיטפונות, הרבה מאוד קרקע, עד כדי 3 עד 4 מטרים, שזה המון, פשוט המון. עכשיו תחשבו שזה בעצם מתרחש בכל האזורים הצחיחים, שבהם אין צומח, אין מה שיחוז את הקרקע. בנוסף, שנים על גבי שנים של תהליך, מראה אינטנסיבי ברמה של overgrazing, כלומר של ראיית יתר, שבעצם קילו כל צומח שהיה ויכל קצת להחזיק את הקרקע, לאחוז את הקרקע, למנוע את לצמצם את הנזק של הבליה, וזה גורם בעצם להרס של השטח. מתפתחים ערוצים, ביטרונות, ישנו גם תהליך של התחתרות, אתם רואים, מה שיוצר בעצם קיטוע של החקלאות, אלה תמונות כבר מימינו אנו, באזור הנגב הצפוני, שדות שבעצם קשה לאבד אותם, כי אותם ביטרונות, אותם ערוצים שנוצרו במהלך אותם אירועי גשם קשים או כבדים ששטפו את השטח, ושטחים תורמים גדולים תרמו הרבה מאוד מים, המים התנקזו לנקודה הכי נמוכה, שהכי נוח להם להתרכז בה, ופשוט יוצרים ערוצים וביטרונות, מה שיוצר קיטוע של שטחי החקלאות, הרס או פגיעה ביכולת לאבד את הקרקע. וכאן קרן קיימת ישראל נכנסה, כבר עשרות שנים שאנחנו עוסקים בזה, נכנסה לתהליכים או לפרויקטים של שיקום של השטח. אני מניח שרובכם או חלקכם מכירים את השיחים, בתמונה הזו רואים למשל שטח גדול מאוד שטופל ביצירה של מה שקוראים קציר נגר, או water harvesting בלועזית, באנגלית, שיטה שבעצם מסתמכת על אותן שיטות קדומות, של טרסות, של תצורות, שאני בעצם אוגר את המים, מונע מהם להישתף ולהיעלם, לאבד אותם, כיוון שהקרקע היא קרקע לס בדרך כלל, נאטמת מיד עם ההרטבה הראשונה, ובעצם המים נשטפים כלפי מטה, ואני לא יכול ליהנות מהם, אין שהות. כאן באותם מתקנים של שיחים, ותכף נראה גם את הלימנים, כמו כאן למשל, אתם יכולים לראות שהמים מושהים בנקודה, באותו קו גובה, אגב, אותם שיחים נבנים בהתאם לקווי גובה, ישנה הרבה מאוד עבודה ותכנון ביחס בין השטח התורם, זה אותו שטח של קרקע בין שיח לשיח, לבין השטח המקבל. השיח הוא השטח המקבל, והשטח התורם זה אותו שטח חשוף שבין, וזה כמובן, המרחקים הללו נקבעים בחישוב, באופן מדויק, על ידי, בהתאם למדרון, לשיפוע המדרון, לסוג הקרקע, למפנה, יש לנו הרבה מאוד שיקולים שמכתיבים כיצד לבצע זאת, אבל יודעים לעשות את זה, יש לנו אנשים שהם מומחים לתחום, ובעצם בצורה כזו אני יכול לגדל עצים, כי בתנאים אחרים, בתנאים הרגילים, כאן למשל אפשר לראות את השטח הירוק של ההסביעה, שבעצם מרמז לנו על גובה המים בשעת השיטפון, בשיא השיטפון, עד לאיזה גובה הגיעו המים בתוך השיח, אותו מים מושהים,
ובעצם מאפשרים לעצים לגדול. כי ללא אותם מים לא היינו מצליחים לגדל שם עצים, אותם עצים יש להם את התועלות שתכף נציג אותם. זווית אחרת למקרה הזה, לאירועים של אותם שיטפונות, איפה זה פוגע בנו, בני האדם? כאן אתם רואים, יכולים לראות את העיר, אזור התעשייה של העיר, של עומר, של העיר עומר. נשטפו פה, אפשר לראות פה שבאוקטובר 97 היה פה אירוע גשם גדול מאוד, באוקטובר 2002 שוב אירוע גשם גדול מאוד, אפשר לראות כאן את הקו של עד היכן הגיעו המים. פשוט שטחים תורמים נרחבים מסביב באזור המרוחק, המים התנקזו לתוך הערוצים ושטפו, יצרו פה שיטפון אדיר, אפשר לראות את כל הסחופת, את כל הסחף שהגיע לכאן, למעברון, המעברון לא תפקד, הוא פשוט הוצף. וכאן בעומר נשטפו, היה אירוע גשם גדול מאוד, שפשוט שטף את כל מגרש החנייה של הבית ספר בעומר, נזקים גדולים מאוד, ואז בעצם הבינו שצריך לטפל באירוע הזה, ונבנו אותם לימנים, אלה לימנים, לימן אגב מארמית, זה נמל, ובעצם יש פה מין סיכרונים כאלה שהם אוגרים את המים, והם בעצם מבצעים שתי פעולות. פעולה אחת זה מיתון זרם המים, כי בעצם כשהמים זורמים במהירות מאוד גבוהה, הם בעצם הורסים ומרחיבים את הערוצים, כי הם סוחפים את הקרקע, ישנה מפולות, ישנה גם התחתרות של ראש הערוץ כלפי מעלה, הוא מתארך כל הזמן, גם את זה תכף נראה. ודבר שני, זה מונע, חלק מהמים מושהים ומעוקבים במעלה הערוץ, ולא מגיעים אל העיר למטה, אפשר לראות למטה את האזור התעשייה של עומר, שעכשיו הוא כבר בעצם מוגן. עכשיו הוא כנראה לא, באירועים הבאים, הוא כנראה לא יוצף, אלה אותם סיכרונים כמה, מספר שנים לאחר מכן, אפשר לראות שכבר נטעו בהם עצים, העצים מתפתחים בדרך כלל אשלים, אשלים או שיטים, ובעצם קיבלנו גם הגנה על האזור המיושב, וגם הקמה של אזור ירוק, ישנה כאן עוד דוגמה של אזור יער חירן, יער יתיר, אפשר לראות את השיחים ואת הלימנים, ומספר שנים לאחר מכן, אפשר לראות שהאזור פשוט ירוק, מה שיפה כאן לראות הוא את ההבדל בין האזור המיוער, לבין האזור שלא טופל, לא יוער, כאן ימשיכו בעצם להתקיים אותם תהליכי בליה והרס של השטח, גם סחף קרקע, גם התעמקות והתחתרות והתרחבות של הערוצים, הרס של השטח. לעומת זאת כאן, באזור שביצענו את אותן פעולות של קציר נגר ונתנו בהם עצים, עכשיו התהליכים הללו לא יתקיימו שם, או שיצומצמו באופן דרמטי. בעצם אנחנו בצורה כזו שומרים על השטח, שומרים על הקרקע ועל התצורה שלה. כאן דוגמאות נוספות, שכאן למשל יש פה ראש ערוץ, החץ האדום, הגלי-הד מראה ראש ערוץ, שבעצם יצרו פה סוללה של לימן שמונעת את ההתחתרות, את ההמשך, את המשך ההתפתחות של הערוץ. זה 5 שנים לאחר מכן, ניטעו עצים. כבר 2 דקות. צעירים בתוך השרבולים. כאן רואים... 2 דקות, בסדר? סליחה? דורון, אתה... אני אומר עוד 2 דקות. אוקיי, אז אני אזדרז. רואים כאן את התוצאה לאחר 5 שנים, איך העצים התפתחו, כיוון שהם קיבלו כמויות מים יפות. מה שרק חשוב לומר פה, שבעצם בפועל, זה נראה כאילו אנחנו מייערים או מטפלים ונוטעים בו עצים, בסך הכל ב-35% מהשטח שמטופל. רואים את הקו האדום מקיף את השטח המטופל, לא כולו ניטע בעצים, רק 35% ממנו ניטע. כאן למשל דוגמה נוספת של יצירת סיכרון למניעת התחתרות של הנחל, כלומר המשך ההתפתחות שלו כדי... לא כדי לאפשר לחקלאים לגדל, להמשיך ולאבד את הקרקע. כאן דוגמה נוספת של הגנה על שטחים חקלאיים. כאן איך יוצרים סיכרונים, וכאן רואים את למשל בתוך מערכת שלמה, בתוך אגן עיקבות שלם, איך הוא מחלקים, מקימים בו את הסיכרונים בנקודות הנכונות, הנדרשות. אחר כך יש גם צל, גם המראה, יש לו מה לאכול, כי... המים מאפשרים להסביעה לגדול, אז יש גם מראה. אנשים נהנים מזה, אפילו הצבי הקטן הזה מצליח להתפנק תחת עץ שיטה אחד. והחלק האחרון הוא בעצם איך אנחנו משתמשים במחקר ופיתוח על מנת לשפר את העשייה שלנו.
כאן דוגמה של מכשיר מדידה, הוא מודד את ספיקות המים שמגיעות אל כל לימן ולימן, וזה גרף מאוד חשוב, שבעצם מראה, לי זה מסתיר, אבל אני אזיז את זה, אפשר פה לראות בעצם בחלק התחתו את המעקב משנת 86 עד 2011, לימן מסוים, לימן 19 באזור ערד, שבוצעו בו מדידות באותו, על ידי אותו מכשיר שראינו קודם, מדי שנה, ובעצם הממוצע השנתי שאותו שטח קיבל היה 150 מילימטר גשם. לעומת זאת, בתוך השיח קיבלנו, אנחנו קוראים לזה השקיה, כי זה בעצם, אנחנו משהים את המים, עוגרים אותם, זה כמו השקיה. קיבל, העצים שניטעו באותו לימן, קיבלו 900 מילימטר גשם. אתם מבינים את ההבדל הדרמטי בין כמה השטח קיבל לכמה העצים קיבלו בזכות אותן פעולות שבוצעו במקום. אותו לימן שהוקם, וכך גם מלימן הם אחרים. אלה תמונות מהתחנת מחקר של פרופסור דניה קיר ביער יתיר, שבעצם בודק את השטפים ואת ההתנהגות ואת ההתנהלות של העצים בתהליך, בעונות השונות ולאורך השנים, כך שמקבלים הרבה מאוד מידע בעצם על באיזה תנאים מתפתחים העצים, מתי הם גדלים, מתי הם לא גדלים, מתי הם סובלים. ובעצם במידע הזה, ועוד בהרבה מידע שאנחנו מקבלים ממחקרים רבים נוספים, אנחנו לוקחים את זה בחשבון בפעולות הדילול שלנו. כלומר, מתוך הנתונים שנאספים, אנחנו מסוגלים לדעת מהו למשל כושר הנסיעה של השטח, ואז יכולים לדעת כמה עצים יכולים להישאר באותו שטח. לפיכך... ואנחנו צריכים לשאוף לסיום. אז אני כבר מסיים. כאן דוגמה, אוקיי, נדלג על השיחים. עוד עניין, נושא חשוב שמעניין מאוד, שאנחנו באותו יער יתיר, יער חלקת ברושים נקטלה, ממש נחרטה עקב תמותה מלאה אחרי שתי בצורות, נותרו מספר עצים, עצי ברוש ששרדו, העלינו אותם על מערכת של אליזימטרים לפטנט של חוקרים מהפקולטה לחקלאות, ובעצם גילינו שאותו קלון ששרד ביתיר, בעצם קצב העיבוד מים שלו הוא הרבה יותר איטי מהברושים הרגילים שאנחנו מגדלים, והיום אנחנו בעצם מגדלים, הנה אלה חלקות כבר אותם עצים, שמונה קלונים שונים שפרופסור יוסי רייב ביחד איתנו הקים במכון וולקני, והם היום משמשים עצי אם לאיחורים על מנת לגדל עצים עמידים יותר ליורש. ושקופית אחרונה לדעתי, דיברתי קודם על העניין של שינוי אקלים, איך שזה משפיע על פעילות מזיקים, אז ישנו כאן אש הפירות, שפשוט בעקבות זה שהלילות חמים יותר, אז הוא כבר לא מפסיק לפעול בלילה, כמו שהיה בשנות ה-70, בעשור הנוכחי, אנחנו כבר רואים שהוא פעיל גם בחורף, ובעצם אנחנו סובלים ממנו הרבה יותר, והנזקים הרבה יותר גדולים, כך שישנה השפעה גם על מזיקים. עד כאן, תודה רבה. תודה. תודה רבה, אביב. טיפה חרגת מהזמן, אז אנחנו נאלצים לוותר לשלב השאלות, ונעבור ישר למרצה הבא. אביב, תוציא את השיתוף, ואני רוצה להזמין את פרופסור ג'וזה גרינצווייג מהאוניברסיטה העברית בירושלים, הפקולטה לחקלאות, לתת לנו את ההרצאה על כימות לחידת פחמן אטמוספרי ביערות קקל. זה מחקר שג'וזה התחיל השנה במימון מדען ראשי קקל, בעקבות הקול הקורא. ג'וזה, בבקשה. תודה רבה. רואים, כן? עכשיו רואים, אם תעבור למצב מצגת. אוקיי. טוב, בוקר טוב. אני אלך לדבר על לכידת פחמן ביערות ובחורשים בישראל. לרוב אני לא הולך לדבר על המחקר שהתחלנו, המחקר שדורון דיבר עליו, אלא אני הולך להציג את המעט שאנחנו יודעים היום. לרוב אלה יהיו נתונים ממכון ויצמן, מהמעבדה של דניה קיר, יהיו גם נתונים מהמעבדה של ערן טס, מהפקולטה לחקלאות, ואני הולך להציג את העקרונות שעומדים מאחורי זה. בעצם, בואו נראה במה מדובר כשאנחנו מדברים על לכידת פחמן. אתם תראו למעלה תמיד במה אנחנו מדברים, אנחנו מדברים במקורות או במבלעים, בעולם או בישראל. אז זה הסיכום של המקורות והמבלעים של פחמן דו-חמצני
בעולם מהגלובל קרבון פרוג'קט, שהם מסכמים כל שנה את מצב הפחמן בעולם, וזה סיכום לעשור הקודם. אלה המקורות, 86% מהשריפת דלקים, מקורות ידי אדם, כן, ו-14% מכריתת יערות, אבל מה שמעניין אותנו פה היום בעיקר, זה הצד ימין, המאגרים, בעצם שליש מה-CO2 שהאדם פולט, נלכד בסופו של דבר ביבשה, ואלה בעיקר יערות, והיתר נשאר או באטמוספירה, ולכן הריכוז ה-CO2 באטמוספירה עולה, או נלכד בים. אז לגבי עקרונות קצת, למה אני מדבר על יחידת פחמן ולא קיבוע פחמן ודברים כאלה, אז קיבוע פחמן זה בעצם הפוטוסינתזה שבעזרתה צמחים בעיקר קולטים CO2, אבל קיבוע פחמן הזה לא מספיק בשביל להבין מה קורה עם ה-CO2, אלא החלוקה של הפחמן הזה ברגע שהוא מקובע לחלקים שונים של הצמח, כולל שורשים, אחר כך חלק מהחלקי צמח האלה מתים, נושרים למשל, ומייצרים בסופו של דבר חומר אורגני בקרקע, וגם זה לא מספיק, מפני שרוב הפחמן שמקובע בעצם חוזר לאטמוספירה בתור CO2 בתהליכי נשימה, תהליכי פירוק וכו', ומה שמעניין אותנו בסופו של דבר זה הנטו. כמה מקובע לעומת כמה חוזר לאטמוספירה, ואת זה אנחנו קוראים יצרנות אקוסיסטמית או לכידת פחמן. מהם המאגרים העיקריים? המאגרים העיקריים הם החומר האורגני בקרקע והביומסה הצמחית. וכל זה אנחנו צריכים לדעת בשביל להבין את ההמשך. אוקיי, מה התרומה של האזורים היובשניים ללכידת פחמן בעולם? וזה עבור השלושה העשורים האלה. בעצם אנחנו רואים פה את האזורים השונים בעולם, יערות טרופיים, היערות הטרופיים הם התורמים העיקריים לממוצע עולמי של הלכידת פחמן. גם האזורים היובשניים שנקראים פה סמי-אריד הם תורמים, אבל בסדר גודל כמו רוב המערכות בעולם. אבל האזורים היובשניים הם חשובים בשביל להבין את המגמה העולמית של הלכידת פחמן, מגמה שעולה באיטיות, וגם כדי להבין את השונות הבין-שנתית. וכל זה נובע מההסבר הזה, שבציר ה-X יש לנו משקעים, בציר ה-Y יש לנו פוטוסינתזה, אותה פוטוסינתזה אקוסיסטמית שאנחנו מקצרים בתור GPP, כאשר רמת הפוטוסינתזה באזורים היובשניים, רמה נמוכה יחסית לאזורים אחרים. אבל כשכמות המשקעים עולה, אז הפוטוסינתזה עולה בצורה הרבה יותר חזקה מאשר באזורים שכבר יש להם יחסית הרבה משקעים. ולכן התנודות האלה של פעם יותר ופעם פחות מים משפיעים על חזק על הפוטוסינתזה באזורים היובשניים ומסבירים את התרומה הגדולה של האזורים האלה שלנו ללכידת הפחמן בעולם. עכשיו נסתכל קצת מה אנחנו יודעים על אותם מבלעים בישראל, זה מיער יתיר שבו מכון ויצמן, המעבדה של דן יקיר, אוספים נתונים מעל 20 שנה, בעצם מודדים שטפים, זה יער נטוע של קרן קיימת, אבל בלי אותם שיחים ובלי אותם לימנים שאביב דיבר עליהם קודם, ואנחנו רואים את המשקעים בקו המקווקו הזה למעלה, ואת היצרנות האקוסיסטמית, כלומר לכידת את הפחמן בקו הכחול, ואנחנו יכולים לראות שאכן כשהמשקעים עולים, גם הלכידה עולה, וכשהמשקעים יורדים, הלכידה יורדת, והתרומה העיקרית
אכן מהפוטוסינתזה, שזה הקו הירוק. בסופו של דבר, כמות הלכידה של פחמן, אותה יצרנות האקוסיסטמית, היא בסדר גודל של 160 גרם למטר מרובע לשנה, או 160 קילוגרם לדונם לשנה, וזה מאותם מדידות של שטפים, זה מסוכם לשנת 2001-2016, ומה שחשוב היה לראות שמה שהשטפים האלה מודדים, אכן ניתן גם למצוא במאגרים ביער, וזה הצד השמאלי כאן, אז אנחנו רואים תוספת של פחמן בקרקע, בעצים, והיה צריך לקחת בחשבון גם שחלק מהעצים באותם פעולות דילול ותמותה ואחרים יצאו מהיער, אבל הם חלק ממה שנמדדים או מה שנמדד בעזרת השטפים האלה. אז אנחנו רואים התאמה יחסית טובה בין המאגרים לבין השטפים שנמדדו בשנים האלה. אם אנחנו עולים קצת צפונה ליער אשתאול ויער ביריה, אנחנו רואים שהלכידת פחמן היא גבוהה יותר מאשר ביער יתיר, גם בעונה הפעילה, כלומר חורף אביב, וגם בעונה שנקראת פה לא פעילה, קיץ וסתיו, אבל אנחנו רואים שביערות הצפונים עדיין יש לחידת פחמן גם בחודשים האלה. ומעבר ליערות, אלה נתונים של ארנטס מהפקולטה לחקלאות, שמדד בחורש טבעי ברמת הנדיב, בעצם זו שיחייה של ברזית, אבל אפשר לכלול אותה בתור התחום הגדול יותר של החורש הטבעי, ואנחנו רואים מהלכים יומיים, בעצם ממוצעים, בארבע עונות האלה, כאשר הערכים של שטף ה-CO2 הם שליליים, אז הם נלכדים על ידי היער, וזה קורה במהלך היום כשיש קרינה ויש פוטוסינתזה, והערכים החיוביים הם בעצם נשימה שבו ה-CO2 חוזר לאטמוספירה. אנחנו רואים שהלכידת הפחמן העיקרית ברמת הנדיב קורית באביב, עם 277 גרם פחמן למטר מרובע לעונת האביב, ובסופו של דבר הסכום השנתי הוא 229 גרם, שזה יותר ממה שנמדד ביער יתיר, אבל פחות מאשר החישובים שנעשו מיחסית מעט מדידות ביערות נטועים צפוניים יותר, וזה הסיכום שאני ניסיתי לעשות מהנתונים שיש לנו. בעצם זה יער יתיר, זה יער מרכז הארץ אשתאול, צפון הארץ ביריה, וזה רמת הנדיב. על מפל המשקעים בארץ, וזו היצרנות האקוסיסטמית, ואנחנו רואים עלייה דמוי ליניארית, או משהו כזה, עלייה מצפון לדרום, בכמות לחידת הפחמן על ידי היערות והחורשים. צריך להגיד שהנתונים המבוססים ביותר יש לנו לגבי הנקודה הזאת ביער יתיר, ולגבי הנקודות האחרות זה הרבה פחות מבוסס, כי יש לנו הרבה פחות מדידות. איך זה משתווה לאזורים אחרים סביב הים התיכון? אז אנחנו רואים שאנחנו בסדר גודל סביר, הממוצע הוא 380 גרם למטר מרובע לשנה ביערות ירוקי עד באזור הים התיכון. אז עד כאן הידע שיש בידינו היום, ובואו נעשה איזשהו חישוב, אלה מקורות גזי החממה בישראל, על פי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, לשנת 2017, זה במונחי CO2, בעצם מסה של CO2 במיליוני טונות, סך הכל 80 מיליון טון, כאשר ברובו נתרם על ידי הפחמן הדו-חמצני, פחות על ידי גזי חממה אחרים, כמו מתאן, חנקן, תת-חמצני ועוד כמה גזי חממה. ועכשיו בואו נעשה איזשהו חישוב. אז ראינו שבערך 65 מיליון טון
CO2 נפלטים ממקורות האדם בישראל בשנה. אנחנו יודעים שבערך לאותה שנה היו 1.15 מיליון דונם של חורשים ויערות בישראל, ואם אנחנו נניח עכשיו שביער יתיר זה המינימום, וביער ביריה זה המקסימום מה שניתן ללכוד בארץ, כאמור זה הנחה, כי אנחנו לא יודעים, אין לנו נתונים אחרים על זה, אז בסך הכל יערות וחורשים בישראל לוכדים בין 0.7 עד 2 מיליון טון CO2 בשנה. ואיך זה משתווה, איך זה משתווה ל-65 מיליון טון, אז אנחנו מדברים על 3% ממה שאדם פולט בתור CO2, נלכד בחזרה על ידי יערות וחורשים. אז מצד אחד זה נראה לא הרבה, וזה נכון, אבל מצד שני זה תרומה חשובה, זה, אנחנו גם לא סגורים על המספרים האלה, מפני שאנחנו היינו רוצים לדעת יותר, וגם לעשות איזושהי אקסטרפולציה להרבה יותר שטחים בישראל. המספר הזה גם מראה לנו ש... לא משנה מה נעשה מבחינת היערות והחורשים, זה לא יפתור את הבעיה של הפליטה פה, כן? אנחנו צריכים לפלוט פחות. כלומר, אין פתרון אחר מאשר לפלוט פחות גזי חממה. אבל צריך לקחת בחשבון שיש מבלעים נוספים בארץ, שהם מערכות אקולוגיות שהן לא יערות וחורשים, מערכות ימיות, אולי חלק מהמערכות החקלאיות, כך שהמספר הזה יכול להיות גבוה יותר. עדיין הוא לא יגיע למספרים מאוד גבוהים, ועדיין צריך להוריד את פליטות הגזי החממה בישראל. וזה אנחנו צריכים לשאוף לסיום? אני שואף לסיום. זה לא מה שיקרה אצלנו, כלומר לא יהיו אצלנו 7, 8, 9 מגדלים שמודדים שטפים ב... כמו ביער יתיר, כמו שיש לנו, כמו שיש להם בשוויץ למשל, אנחנו כנראה לא בנויים ככה, אז מפני שאין לנו את זה, השאלה איך אנחנו כן יכולים לקבל מושג על יותר, על לכידת הפחמן אצלנו, אז על חלופות הם למדוד מאגרים של פחמן אורגני ושורשים בקרקע ובצומח העל-קרקעי, ולהעריך את הזמן, המחזור והקיבולת, ההגירה של הפחמן באותן מערכות בישראל. בעצם השאלות שאנחנו שואלים ורוצים לשאול, גם במחקר שדורון דיבר עליו, זה כמה פחמן נאגר ביערות ובחורשים, בעצם לעבוד על המאגרים ולא על השטפים, כמה זמן הפחמן הזה נשאר במאגרים האלה, זה כבר מקרב אותנו לשטפים, ומהי המסה המרבית של פחמן שיער וחורש יכולים לאגור. כל המידע הזה יעזור לנו לצמצם יותר ולהגיע למספרים טובים יותר ברמה רחבה יותר מרחבית בישראל. דוגמה של מה שעשינו בעבר בבתה של סירה קוצנית בישראל, אנחנו רואים את מאגרי הפחמן האורגני בקרקע, איך הם עולים מאזור צחיח ואזור... הרבה יותר לחים, 800 מילימטר גשם בשנה. ג'וזה, צריכים לסיים. תודה. תודה רבה, ג'וזה. אולי אם ממש בחצי דקה, כי הייתה שאלה של עמית צורק, למה ביער יתיר יש קורולציה גבוהה יותר בין לכידת הפחמן למשקעים מאשר ברמת הנדיב? אתה יכול ממש בחצי דקה לענות לשאלה הזאת? כן. ברמת הנדיב אנחנו לא יודעים, מפני שיש לנו... לרנטס יש שנה אחת של נתונים לגבי לכידת פחמן, ולכן אנחנו לא יודעים מה הקשר. אני מניח שהכוונה הייתה לקו הזה. אז פה אני סתם חיברתי בין יערות האורנים, והנתון הזה של שנה אחת ברמת הנדיב, אז הוא קצת נמוך יותר מאשר הנתון שיש לנו פה, אבל... אנחנו אפילו לא יודעים את, אפילו לא יודעים את הטעות, את הטעות. זאת אומרת, השאלה בעצם לא רלוונטית, לא הראית שיש קורלציה
יותר גבוהה כזו, אלא רואים בקו שבכל זאת היערות בישראל לוכדים יותר פחמן מאשר השטח הטבעי שמיוצג בנקודה אחת ברמת הנתיב. תודה, ג'וזה, אנחנו חייבים לעבור להרצאה הבאה, ואני רוצה להזמין את פרופסור אביטל גזית מאוניברסיטת תל אביב להציג את ההרצאה שלו על תגובות ביולוגיות ואקולוגיות של בתי גידול לחים לשינוי אקלים. אז ג'וזה, אתה צריך להוציא משיתוף, ואביטל ישתף. ג'וזה, אתה מוציא? אני הוצאתי. אתה עדיין רואים אותך. להוריד את התמונה שלי? ככה? לא, אתה... ואביטל, אתה יכול לשתף? אביטל, תצא ממיוט. תוציא את עצמך ממיוט ותשתף את המצגת. אביטל, אתה עדיין במיוט. אביטל, אתה עדיין במיוט. אביטל, אנחנו לא שומעים אותך. תצא ממיוט קודם כל, ותצרף את המצגת. אביטל, אתה יכול להוציא... אביטל, קודם כל בוא תוציא את עצמך מהשקט. אביטל, אתה יכול לצאת מהשקט? אתה יכול להוציא את עצמך מהשקט ולהציג את המצגת? קודם כל תוציא את עצמך מהשקט. הייתה בעיה, אתה יודע שהייתה לי בעיה, תקלה במצגת. אז עכשיו בוא תנסה להעלות את המצגת, ואם לא תצליח אז נעבור למציג הבא. אבל בואו תנסה להעלות את המצגת. אוקיי. האם רואים? עוד רגע. רואים. רואים? אוקיי. קדימה. טוב, אז שלום לכולם. אני אביטל גזית מאוניברסיטת תל אביב, ואני לוקח אותנו למים, מהיבשה אל המים, ודורון בפתיחה כבר הציג לכולנו מה שמרביתנו יודעים היטב, מה צפוי לנו בשינויי האקלים, ואני רק נתתי פה תמונה של הטמפרטורה בצפון אמריקה, בקנדה של 50 מעלות, שמבחינתי היא פשוט מזעזעת, אבל אלה הם העובדות. רוב ההתייחסות להיערכות לשינויי האקלים בארץ הם בהקשר של רווחת האדם, ומדברים על מיטיגיישן ולאדפטיישן, בעצם החלק ממה שהייעור עושה, וזה לטובה כמובן, הוא תורם למיטיגיישן, וקצת מה שראינו במניעת אירוזיה בדרום, היא חלק חיובי של האדפטציה, אבל על הנושא של מה קורה במערכות האקולוגיות, התגובות האקולוגיות, על זה אנחנו יודעים פחות, ויש הרבה פחות תשומת לב. אז כשאני מדבר על תגובות אקולוגיות, אני מתכוון לתגובות ברמת המערכת האקולוגית, וכשאני מדבר על תגובות ביולוגיות, אני מתכוון לתגובות ברמת החברה, האוכלוסייה והפרט, כלומר, המגוון הביולוגי. אז מה הם גורמי האקלים המשנים את תנאי הסביבה ברמה המערכתית? וכאן אנחנו מדברים קודם כל על כמות ומשטר הגשמים, שקובעים את המשטר ההידרולוגי, שהוא מצידו יוצר לנו מצד אחד שיטפונות ומצד שני התייבשות, ושני אלו יחד בעצם משנים את המבנה של בית הגידול, גם מבחינת המורכבות הפיזית שלו והתנאים שבו. גורם נוסף שאנחנו חייבים להתייחס אליו, הוא נושא של עליית הטמפרטורה, כלומר משטר הטמפרטורה משתנה, ולזה יש השפעה ישירה כשאנחנו מדברים במקווי מים על מסיסות חמצן וזמינות חמצן, על קצב ההתאדות, עיבוד המים, ולכן על מליחות, עלייה בריכוז המלחים והנוטריאנטים, שלזה יש השלכה על רמת ההעשרה, האוטרופיקציה. אבל זה לא כל הסיפור, וחשוב נורא שאנחנו כשמדברים על נושא אקלים, נתייחס לעניין. פה אתם רואים סכמה של הקשר של אקלים וגיאומורפולוגיה עם מקווה המים שנמצאים פה
בתי הגידול, האקלים משפיע על הגשם, הגיאומורפולוגיה על התרומה של הקרקע, שטיפה של מזינים, הגשם והמזינים יחד יוצרים את העומס, את הלואוד, והגשם כמובן קובע את ההידרוגרף, את משטר הזרימה, כל אלה קובעים את תנאי בית הגידול במקווה המים. לתנאים האלה מגיבים המרכיבים הביולוגיים, וזה המגוון הביולוגי שהוא נכון למקום וזמן. אבל בואו לא נשכח את הנושא של השפעת האדם, שאני חייב לומר שנכון עדיין להיום, ההשפעה שלו עולה בהרבה מקרים על ההשפעה של האקלים. אז כמובן גלובל וורמינג משפיע על האקלים, זיהום משפיע על המזינים, הטיית מים, סחירה משפיע על ההידרוגרף, שינוי בבתי גידול משפיע ישירות על מקווה המים, וביומניפולציה זה השימוש במינים בעיקר זרים שמוכנסים לא בחוכמה אל מקווה המים. כלומר אנחנו מדברים במקווה המים על מערכות מרובות עקה, ולכן היכולת להתייחס בדיוק למה צפוי היא מורכבת וקשה. עכשיו נוסף לכל אלה, זה גורם שכולנו מבינים, זה גורם האי ודאות. אנחנו מבססים את התרחישים של שינויי האקלים על מודלים, והם מאוד מאוד עוזרים לנו, אבל הם לא יכולים לנבא לא בהכרח את העוצמה, כלומר ערכי הקיצון, לא את קצב השינוי, לא את התזמון, לא את התדירות, ולא את משך האירוע, אבל כמובן שהם תורמים לנו המון להבנה, אבל זה הטוב ביותר שיש לנו. עכשיו בואו נראה למשל תגובה אקולוגית לשיטפון בנחלים, וכמובן זה תלוי עוצמה ותזמון ומשך האירוע. אז קודם כל השיטפון מחדש את רצף הזרימה בנחל. הוא משנה את המורפולוגיה של הערוץ, זה לא משהו שאנחנו אוהבים, שהנחל זז מימין לשמאל ופוגע לנו בשטחים שלנו. הוא יוצר ומרחיב בתי גידול, ובמיוחד תורם בתי גידול של זרימה. הוא מאחד את איכות המים לכל אורך ערוץ הנחל, מה שלא קורה כשאין שיטפון. הוא מפזר את המשאבים ואת הביולוגיה, את הביוטה, לכל אורך ערוץ הנחל, ולכן אנחנו מתייחסים אל שיטפון כגורם חיובי המאתחל במחלים ים תיכוניים, כלומר ה-reset mechanism. בואו ניקח את התגובה להתייבשות שלמעשה היא הפוכה, יש קיטוע של רצף הזרימה, צמצום בתי גידול, היעלמות של בתי גידול של זרימה, חדירת צומח מגדות הנחל אל הערוץ כי אין מה שיסחוף וישטוף אותו, יש הגברת ההצטברות של משקעי סדימנט ולכן התשתית משתנה מתשתית יציבה לתשתית רכה, יש עלייה בריכוז המלחים והנוטריאנטים במים ולכן גם תופעות של פריחת הצות, ויש הגברה בתנודות של איכות המים כי נפח המים בערוץ הוא נמוך יותר והוא נתון להשפעה של הגורמים החיצוניים. והנה פה אתם רואים דוגמה שבמקרה קיצון אנחנו נגיע למצב של הפיכת מקווה איתן למקווה אכזב, מצד שמאל זה תמונה של נחל השופט בזרימת בסיס, לא בשיטפון, וזה מצבו בסוף הקיץ. פה דוגמה אחרת של הירקון, כאן זה הסכר של שבע תחנות, כאן יש זרימה, מים מוטו מהסכר, והם זורמים במפל טוב ויש מים, זה מה שקורה כשבנחל הירקון, הנהר השני בחשיבותו בארץ ישראל לירדן, כאשר אין זרימה ואתם רואים את ההצטברות של תשתית רכה. זה עולם שונה, שני עולמות ביולוגיים שונים. עכשיו בואו ניכנס לתגובות הביולוגיות, עד עכשיו ראינו תגובות אקולוגיות, אני שמתי תמונות של חסרי חוליות, פשוט הם עשירים במינים, והתגובות שלהם מבוססות על מאגר התכונות של כל מין ומין, שמקנות לו טווח של עמידות או רגישות, אם תרצו, זה האנדורנס, האנדורנס זה היכולת שלו לעמוד בלי להפעיל מערכות מיוחדות, והרזיסטנס זה מה הוא עושה על מנת להתקיים, גם אם זה מעבר לאנדורנס, אני מיד אדגים לכם את זה, וכמובן יכולת ההתחדשות, השיקום של האוכלוסיות, הוא מה שנקרא רזיליאנס. ובואו נתמקד לרגע בגרף, אני מקווה שהוא לא מסובך מדי, אני מציג פה שתי
השפעות חשובות. אנחנו מדברים על מין מסוים שנתון למשך הפרעה, נניח במחזור שנתי. ההפרעה הולכת ועולה, זה עוצמת ההפרעה, או עוצמת העקה הולכת ועולה, ואחר כך היא הולכת ופוחתת. לכל מין יש לו סף של אנדורנס, סף שהוא יכול להתקיים בלי להפעיל מערכות נוספות, ומעבר לזה הוא כמובן ימות. אבל להרבה מאוד מינים של חי וצומח, יש מערכות של avoidance, הימנעות, במקרה של בעלי חיים זה התפזרות, יציאה מהמים, והתפזרות למקווי מים קרובים, אתרי מפלט שאני עוד אדגיש את חשיבותם, ונניח דגים שנודדים אל היובלים, אל אתרי מפלט בתוך מארג היובלים של הנחל. החלק הזה זהו הרזיסטנס שמציגים במקרה הזה בעלי החיים. לאחר שהתנאים נעשים טובים יותר, הם יכולים לחזור אל ולאכלס מחדש את גופי המים, והאוכלוסיות גדלות ומשתקמות, וזהו החלק של הרזיליאנס. אז בעלי החיים שלנו, המערכות שלנו, האקוואטיות וגם היבשתיות, בעצם עוברות מחזורים שבהם הם מגיבים ברזיסטנס ורזיליאנס. עכשיו, אנחנו כתבנו על זה מאמר בירון הרשקוביץ ואנוכי ב-2013, שהבארנו את העניין. עכשיו אני רוצה לקחת אתכם למצב של השפעת שינויי האקלים. בהשפעת שינויי האקלים אנחנו נחרוג, למשל, ממשך ההפרעה. בוא נאמר שהעוצמה לא השתנתה, אבל יהיה לנו 5 שנות בצורת, ולא 3. כלומר, אנחנו חרגנו מהאזור של הרזיליאנס, ובעצם נכנסנו לאזור שהוא extinction של היעלמות של המינים, אין להם כבר תשובה מבחינת התכונות שלהם להתקיים, והמגוון הביולוגי הולך ומצטמצם. אז הגורל של המגוון הביולוגי תלוי בעוצמת ההפרעה, מה שאנחנו רואים פה, והמשך שלה, מאוד מאוד חשוב. לבעלי יכולת הימנעות, avoidance, יש יתרון בהישרדות, וזה משהו שמאפיין בעלי חיים וצמחים ים תיכוניים, וכאן אני רוצה להדגיש את אתרי המפלט, לא יעזור יכולת הימנעות אם אין להם לאן להגיע ולעבור עד יעבור הזעם. ולכן אחד האתגרים, המושב הזה דורון הוא מושב של אתגרים בנושא שינוי האקלים, אחד האתגרים אל מול שינוי האקלים שעדיין נותר ללא התייחסות, למרות שאני עושה את כל המאמצים בכל ההצעה שאני נותן, להדגיש את החשיבות של אתרי מפלט. לקראת סיום, כן, עוד 2 דקות, אביטל, בבקשה. בסדר, בשתי דקות נסיים. בואו נסתכל ונראה מה יקרה כשיהיה לנו שינוי הידרולוגי. אנחנו מסתכלים על נחל עין זהב בקריית שמונה, אתם רואים פה סלע גדול עם זרימת מים, דרך אגב מים באיכות מאוד גבוהה, בואו נתקרב אליו, ומה שאתם רואים פה, אתם רואים כל מיני כיסים, מיד נבין על מה מדובר, ומי שעושה את זה, זה יצור מאוד חביב שנקרא סעירי כנף, במקום, הם דומים לאשים, במקום קסקסים יש להם מעין שערות, ולכן הם נקראים סעירי כנף, הבוגר חי בירשה, הזחל חי במים, ושימו לב, יש לו בבטן הרבה מאוד זינים, זה אומר שהוא סופג את החמצן מהמים, ולכן רגיש מאוד לשינוי חמצן. אבל כאן אני דווקא רוצה לפנות תשומת לבכם לשינוי הידרולוגי. בואו נניח שהזרימה שראינו פחתה. מה שאתם רואים פה, אלה הם כיסים שהזחל הזה יצר. אתם רואים פה רשתות שהוא טובה, הוא יושב בתחתית הסכר הזה, אוסף חלקיקים אורגניים ויצורים שנסחפים בזרם, ופשוט ניזון. אם הזרימה תפחת, הייצור הזה לא יוכל להתקיים וייעלם. בואו ניקח דוגמה אחרת, שהפעם נתייחס לטמפרטורה. אז אם ככה, אני אעזוב את זה פה, הטמפרטורה הגבוהה מפחיתה את החמצן, אני אדלג על השקופית הזאת, הנה הסיכום. יחסית חי וצומח במקווי מים באזורים ים תיכוניים, עמידים לשינויי האקלים, בשל טווח רחב יחסית של תנאי סביבה עונתית ורב שנתית, שהורגלו אבולוציונית באזורנו. זה החוסן הטבעי שלהם. מקווי המים יעברו שינויים הידרולוגיים, פיזיים באיכות המים, ולכן יהיה גם שינויים ביולוגיים. המגוון הביולוגי ישתנה גם במספר המינים וגם בהרכבם, ובמיוחד במקווי המים הקרים,
עכשיו שימו לב, חלקם של החרקים, לאחר שיחולו השינויים, יגדל משום שלהם יש הרבה מנגנוני הימנעות. עכשיו, אנחנו יכולים למתן את ההשלכות של ההפרעה האקלימית, אם נקפיד ונעשה יותר במניעת ההפרעות אונטופוגניות שלנו, שבאות אונטופ על שינוי האקלים, וזה האחרון, שמירה על אתרי מפלט, בלעדם לא יהיה שיקום. תודה רבה. פה אתם רואים דרך אגב יצור השפירית הענקית שלנו, אנקס אימפרטור, מין שיש לו מנגנון הימנעות, הזחל בשלב האחרון יוצא מן המים ומעופף ביבשה, ולכן הם יכולים להימנע מתנאי הקר. תודה רבה. תודה ויטל על ההרצאה המאוד מעניינת הזו. אמרנו שהמושב שלנו עוסק במשבר האקלים, אתגרים והזדמנויות. לא רק אתגרים, גם הזדמנויות. ולכן אני שמח להזמין את גברת יעל לוי אפרת, מחברת אליאנטוס, להציג את ההרצאה שלה על פיתוח אגרי-וולטאי, אתגרים והזדמנויות בשטחים הפתוחים. בבקשה, יעל. תוציא את עצמך ממיוט. תודה רבה. שומעים אותי טוב? היטב. נהדר. אז תודה לדורון, שמי יעל אבי אפרת, ויש לי לא חברה אלא מיזם שנקרא אליאנטוס, ועוסק בפתרונות אקולוגיים וסינרגטיים מתוך מערכות אגרי-וולטאיות. ונתחיל רגע בהגדרה של מהי מערכת אגרי-וולטאית. בעצם אנחנו מדברים על מתקנים לייצור חשמל ממקור סולארי, בדרך כלל בטכנולוגיית PV, לא תמיד, מעל השדה החקלאי ותוך כדי העיבוד החקלאי. כמובן שהשאלה הראשונה במעלה היא התמודדות עם ההצללה, שאלות של פוטוסינתזה ומיקרואקלים, והטכנולוגיה בכל העולם בעצם מתמודדת עם השאלות האלה בדיוק. אבל מה שאני רוצה לדבר עליו הוא לא רק זה, אלא ההשפעה בכלל על השטחים הפתוחים, שמירה על הרב תפקודיות של השטחים החקלאיים, השאת התועלת הסביבתית שלדעתי יש פה הזדמנות להשיג אותה, בעיקר בשילובים של אגרי-וולטאי עם חקלאות בת קיימה. אני יוצאת אל המיזם שלי כשאני מסתכלת בדאגה על החקלאות ועל האתגרים שלה בעידן הזה, ובכלל ביחס לשינוי האקלים. שינוי האקלים מהווים אתגר מאוד משמעותי למשקי הצומח והחי. החקלאים סובלים מתנודתיות כלכלית מאוד גדולה ומשולי רווח נמוכים. תהליכי תאוס וירידה בכדאיות, אנחנו רואים אותם לכל רוחב החקלאות, וזה משפיע מאוד על החקלאי הקטן ועל היכולת שלו לשרוד הלאה. אנחנו רואים הידלדלות של משאב הקרקע, דיברו על זה קצת גם לפניי, ועלייה ביוקר המשאבים, וכתופעת רוחב אנחנו רואים שהקרקעות החקלאיות הן טרף קל מאוד לפיתוח. ואם היינו צפים רגע מלמעלה ושואלים את עצמנו שאלות מדיניות, אני חושבת שהיינו רוצים להבטיח חוסן חקלאי ובטח למצבי משבר, כערובה לעצמאות תזונתית ולו פוטנציאלית. היינו רוצים לראות את החקלאות נערכת לשינוי האקלים, גם נותנת את חלקה בשאלות המיטיגציה, אבל בוודאי גם עורכת אדפטציה לקראת ההתמודדות שמגיעה וכבר הגיעה. ואני חושבת שהיה ראוי גם לספק רשת ביטחון לחקלאי כדי להבטיח השקעות ארוכות טווח ומעבר מעבר לראייה הצרה של מה אני מרוויח בעונה הזאת או בעונה הבאה, ומיצוי הקרקע עד תומה ובעצם חזרה למעגלים האלה של הידלדלות משאב הקרקע. אנחנו מסתכלים על דוחות בינלאומיים, במקרה הזה זה ה-Special Report של ה-IPCC על On Climate Change and Land, ואנחנו רואים שהסוגיות האלה בדיוק מעסיקות גם את החוקרים ברמה העולמית, מדברים על הידלדלות משאב הקרקע ועל שיטות ממשק שהן sustainable וגם יבטיחו food security, עם הרבה מאוד אופציות שנזכרו שיש בהן נאמר אפשרויות של win-win והן מבוססות על בריאות הקרקע והממשק שלה. גם בארץ מתמודדים עם השאלה של הערכות חקלאות ישראל לשינוי האקלים, זו עבודה של אגף אגרו-אקולוגיה בשירות ההדרכה משרד החקלאות, שבעצם עוד לא נותנת כלי מדיניות, אבל אומרת, סוקרת את ההשפעות הפוטנציאליות ואת הפרמטרים העיקריים, ואנחנו רואים בארץ כמו בעולם, שצפויים שינויים באיכות ובכמות התוצרת, עלייה בתצרוכת המים, הצורך להתאים השקיה, עלייה בסיכוני סחיפת קרקע ודלדול הקרקע ונזקים משרים של אקלים וכו'.
עכשיו נעבור לזירה של האנרגיה ונראה איך שני הדברים האלה משתלבים. אז אנחנו רואים עלייה מתמדת ביעדי האנרגיה המתחדשת בישראל, יש מספיק אנשים שיאמרו שלא מספיק, זה מתוך העבודה של רשות החשמל, משרד האנרגיה, שמצביעה על כך שהשמש היא המקור הכמעט בלעדי של אנרגיה מתחדשת בישראל, ואנחנו רואים עלייה, מגמה מובהקת של עלייה מתמדת, ביעדים שמדברים עליהם, אם החלטת הממשלה המקורית הייתה על יעד של 30%, אחרי זה כבר דיברו אולי על הצעת מחליטים של כלכלה דלת פחמן, והממשלה החדשה מגיעה עם הצהרות חדשות, אבל בד בבד אנחנו נראה גם שההצהרות האלה מלוות בכך שהתרחישים צריכים להיות מוטי שימוש דואלי, הגבלת השטח הקרקעי, ושימושים מרובים בקרקע. אז באמת זה קונספט מאוד מאוד כובש, דו שימוש בקרקע החקלאית, גם ייצור חשמל וגם חקלאות. אבל אין ארוחות חינם, אתם יכולים לראות מהדוגמאות הרבות ששמתי פה, שבעצם אנחנו מדברים על קונסטרוקציות משמעותיות בשטחים הפתוחים, עם פגיעה פוטנציאלית ברצף השטחים הפתוחים, באקולוגיה ובנוף. ויש לנו פה אתגרים מרובים, נטישת החקלאות, האם החקלאים יעדיפו לגדל חשמל ולא לגדל גידולים חקלאיים, האם יגרם, ומה היא תיגרם פגיעה בשטחים הפתוחים, באקולוגיה, בנוף, שאלות מדיניות שלא עסוק בהן כאן של הקצאת הקרקע וצדק החלוקתי, חשש לירידה בפריון החקלאי או לסחף תכנוני של צמידויות דופן לתשתית החדשה ששמנו בשטחים הפתוחים ואתגרים נוספים. בצד זה יש גם לא מעט הזדמנויות. האם השימוש החדש הזה, יכול בפני עצמו והמיקרו-אקלים שהוא מספק להיות כלי אדפטציה לחלק מהגידולים שסובלים מעקות קרינה, מעודפי חום, מפגיעה בעידוי ודיות. האם יש לנו פה כלי שיבטיח חוסן חקלאי ולחקלאי יהיה אותה רשת ביטחון שדיברנו עליה מקודם? האם הכלי הזה יכול להיות תמרוץ לפעילות שעד כה אין לה מקור תמיכה ישיר? ובסופו של דבר להפחית את הלחץ על השטחים החקלאיים כי הוא ייתן להם ערך מוסף. יש גם הזדמנויות נוספות, אבל אני, כשאני סוקרת מהן ההזדמנויות ואיך מעצבים את המדיניות, הייתי רוצה לראות קודם כל כתנאי סף שהשימוש החדש הוא מלווה ופונקציונלי לחקלאות, ואגב כך מייצר חשמל. לא הייתי מסתפקת בזה, הייתי רוצה לראות פתרונות שבהם השימוש החדש משפר את החקלאות ומהווה כלי אדפטציה עבור גידולים שהסבל שלהם משינוי האקלים הוא כזה שמערכת אגרי-וולטאית יכולה לענות עליו, ויותר מזה, אני ארים עוד רף אחד כלפי מעלה, הייתי רוצה לרתום את המהלך הזה של ה-APV, של האגרי-וולטאי, לטובת ממשקים רצויים, שהיום אנחנו לא יודעים לעודד אותם בצורה יעילה, כמו שימור קרקע, מגוון ביולוגי באזורים קריטיים, מעבר לגידולים אורגניים ליד שימושים רגישים ועוד. אז מה אני אומרת בעצם? אנחנו רוצים לעבור מדו שימוש בקרקע החקלאית, לרב תפקודיות של הקרקע החקלאית. נכון, אנחנו כולנו מניחים שאחרי מיצוי הגגות והשטחים המופרים, אנחנו מעדיפים דו שימוש בקרקע החקלאית ממערכות קרקעיות גרדה. אבל דו שימוש משקף רק יחסי ייצור חקלאי מול אנרגיה, ואין ביטוי לתועלות המרובות של השטחים החקלאיים, הנוף, האקולוגיה, המורשת, פנאי ונופש ועוד הרבה תועלות. המדד הנפוץ שמשתמשים בו, LER, הוא לא משקף דבר אודות הכלכליות, ההשפעה הסביבתית והערכים המרובים של הקרקע החקלאית. המדד הזה אומר לנו, במקום 100% חיטה או 100% סולארי, יהיה לנו 80% חיטה ו-80% סולארי, מה קיבלנו? 160% land use efficiency. אבל מהמדד הזה אנחנו לא למדנו דבר. אני מציעה לפתח מדד שיעסוק בהשאת התועלת הסביבתית ליחידת שטח. המדד הזה אני קוראת לו, אגב קריצה למדד הנפוץ, Land Environmental Efficiency Rate, LEER, ואני רוצה שהוא יהיה כלי לקבלת החלטות של ערך סביבתי כשפרויקט אגרי-וולטאי יגיע למקבלי ההחלטות. אני רוצה שהוא ייתן שווי לשירותי המערכת שמספק החקלאי, שיקום קרקע, עצירת פחמן בחקלאות משמרת, הפחתת סחף, מניעת הדברה במקומות רגישים, תמיכה במאביקים, שיקום בתי גידול בסביבה החקלאית וכו'. ואני רוצה לגלם ולקשור את הערכים האלה לתועלת הכלכלית מייצור החשמל. אם נצליח לעשות את זה, יהיה לנו חיסכון מהכיס הציבורי. נוכל לספק מכסת חשמל שתשקף את הערך הסביבתי ההוליסטי, התועלות החיצוניות, כחלופה לתמיכות. ואני אתן לכם שתי דוגמאות קצרות
פרויקטים שאני מעורבת בהם, איך אפשר לעשות צימוד, קאפלינג, של אגרי-וולטאי עם אגרו-אקולוגיה. למעלה אתם רואים פאנל של פוטו-וולטאי שצועק, "Clean me, please." אז באמת בסביבה החקלאית, וזה ממש מחקר חדש מצ'ילה, מראה השפעת אבק על היעילות האנרגטית של הפאנלים האגרי-וולטאיים, אבל אם נקשור את זה במעלה השערה שצריך לבדוק אותה מחקרית, אני אשמח לשותפים, שבאמצעות חקלאות משמרת אנחנו נייצר הרבה פחות אבק, אנחנו לא נעשה חריש עמוק, אנחנו לא נהפוך את הקרקע ואנחנו נשמור חומר אורגני בתוך הקרקע, אז יהיה לנו פה win-win שמאפשר יותר ייצור חשמל והבראה של הקרקע. פרויקט אחר מאוד יפה בחוות בוסטן, האקסל, גם שם אנחנו מדברים על שיתופי פעולה. רשות העבודה של רשות הניקוז בעזרת מורן ייעוץ ופיתוח הגישה ביחד עם החקלאי בקשה לתמיכות, כשאלמנטים של שיחים להחזקת הקרקע ולמניעת סחף לנחל הקרוב, בעצם קיבלו תמיכות, הן תמיכות מאוד מצומצמות, החקלאי התחיל ליישם, אבל מאוד שואל את עצמו איך הדבר הזה מחזיק את עצמו לאורך הטווח הארוך, והנה מימין אנחנו רואים מערכת אגרי-וולטאית מסוג פאנלים כמו גידור, פאנלים דו-צדדיים אנכיים, המערכת הזאת מאוד מעובררת למעבר של בעלי חיים, אם נשים אותה בראש השיחים שבמקרה הזה הם אופטימליים לסיטואציה הזאת, אם נוכל לשים את זה שם, הנה יש לנו תמריץ לטווח הארוך עבור החקלאי לוותר על אותם שיחים כחלק מהעיבוד החקלאי שלו, ואף אותו חקלאי יצירתי מאוד מדבר על שיקום, על הבאת מינים טבעיים, אולי השבה של מינים מאדמות כבדות, ומה שייתן לו את התמריץ לשמור על אותם שיחים זה ייצור החשמל בסביבה החקלאית. אז לא על המיטיגציה לבדה, לא רק על הפחתת הפליטות, בואו נראה את סך התועלות שאנחנו יכולים להשיא מהשטח החקלאי, אני נותנת פה מודלים ממחקרים ופרויקטים שונים, מודלים שמקובלים להערכת שירותי מערכת אקולוגית, ואני מציעה לתת העדפה לפרויקט שמביא להשאת התועלת הסביבתית, בהתחשב בכלל שירותי המערכות האקולוגיות החקלאיות. תודה רבה על ההקשבה, ואם יש זמן לשאלות אני אשמח לענות. יעל, נפלא, כל הכבוד, וגם עמד בזמן, זה מדהים ומעניין. תשמעי, יש פה שתי שאלות שאני רוצה להציג לך. הראשונה של יואב שרבי ששואל על טורבינות רוח בשדות חקלאים, האם זה יכול להיות פתרון? אני רק אגיד שאנחנו בקרן קיימת מתנגדים לטורבינות רוח בגלל הפגיעה שלהם בציפורים. ושאלה שנייה של אורית סקוטלסקי, חברתנו, ששואלת איך להתמודד עם הגידור המסיבי שדורשים אותם פאנלים. אז בבקשה, יעל. אני רוצה להתחיל מהשאלה השנייה, כי בעיניי היא היותר מעניינת, ואני גם מתמודדת איתה בפרויקט שאני מעורבת פה. יש אמצעים חליפיים, צריך להבין את הרגולציה ולמה היא מכוונת כשהיא מדברת על גידור, אבל בגדול יש אמצעים חליפיים לגידור פיזי, אמצעים אלקטרוניים, רחפנים, התראות מסוגים שונים, לייזרים, יש לא מעט וכבר יש יישום שלהם גם בשטחים פתוחים, אנחנו רואים יישום שלהם למשל בפוטו-וולטאי צף על מאגרים, ולדעתי זה הכיוון. יחד עם זאת יכול להיות שמגבלות רגולטוריות, במיוחד מעבר להיקף ייצור מסוים, יחייבו גידור, ואז אנחנו נאלץ להתמודד עם גידור שהוא סלקטיבי, זאת אומרת שהוא מאפשר מעבר של בעלי חיים, אבל לא מעבר של בני אדם. אני מאוד מקווה שנמצא את עצמנו בשלב א' וללא גידור פיזי בכלל. אז זה לשאלה הזאת. לטורבינות הרוח, אני חושבת שאם היינו מודדים את סך השעת התועלת, היינו מפעילים את המודל הזה שאני מאוד רוצה לפתח, ואני מזמינה חוקרים לפנות אליי כדי שנוכל לפתח אותו ביחד. אם היינו דוגמים את המודל הזה על טורבינות הרוח, אני חושבת שכמו שאתה רמזת, היינו רואים שאולי חלק מהנזקים הסביבתיים שנגרמים פה עולים על התועלות הסביבתיות של מיטיגציה, וכרגע גם התועלת של המיטיגציה בטורבינות רוח היא לכשעצמה שאלה שעומדת, אבל גם סך ההתייחסות שלה לכלל התועלות הסביבתיות היא בסימן שאלה. טוב, תודה רבה יעל, ואני רואה שיש עוד שאלות ב-Q&A שמופנות אלייך, אז תיכנסי ל-Q&A ותעני עליהם, ואני רוצה להזמין את המרצה הבא שלנו, דוקטור ריאל ססון מאוניברסיטת תל אביב,
שיציג את העבודה על בחינה כלכלית וסביבתית לשיטות שונות של אגירת אנרגיות מתחדשות בערבה. אני רוצה להגיד שהעבודה הזאת, תוצאה של מחקר בשיתוף עם מו"פ מדבר וים המלח, גם הוא במימון וליווי של קרן קיימת בעקבות הקול הקורא שלנו למחקרים בשנה שעברה. בבקשה, אייל. אוקיי, אז בוקר טוב, תודה דורון. אני אציג לכם את המחקר שלנו על בחינה כלכלית וסביבתית לשיטות אגירה שונות. כמו שאמר דורון, הפרויקט הוא פרויקט משותף של אוניברסיטת תל אביב, מו"פ מדבר ים המלח, אילת אלות אנרגיה מתחדשת והמימון של קק"ל. אז ככה, קצת רקע לגבי אנרגיות מתחדשות. בעשור האחרון אנרגיות המתחדשות הולכות וצומחות, כאשר בשנת 2019 דווחה כשנת C בהתקנות של אנרגיה סולארית, בעיקר אנרגיה מתחדשת, בעיקר אנרגיה סולארית, אנרגיית רוח ואנרגיה הידראולית. בעקבות משבר הקורונה שהתפרץ בסוף 2019, תחילת 2020, חלה האטה כלכלית משמעותית שהתבטאה בצמצום היקף פעילות בתעשייה, צמצום משמעותי בתחבורה, שהביאו לירידה חדה בביקושים לכל מקורות האנרגיה, חוץ מ, כפי שמדווחת סוכנות האנרגיה העולמית, חוץ מאנרגיית רוח ואנרגיה סולארית, שם היו עליות בביקושים, למרות המשבר הכלכלי. לגבי ישראל, ישראל מפגרת אחרי מדינות אחרות וגם ביחס לעצמה, מבחינת יעדי ממשלה. לאחרונה יעד הלאומי הותקן ל-30% אנרגיות מתחדשות עד 2030, כאשר בפועל אנחנו עומדים נכון לתום שנת 2020 על 8% בלבד. אז למה אנרגיה סולארית? אנרגיה סולארית, השמש היא משאב טבע בלתי נדלה, קיים בכמויות מאוד גדולות, ובמיוחד בישראל ששטופת שמש. ישנם שיפורים טכנולוגיים משמעותיים שחלו בעשור האחרון ששיפרו את רמת היעילות של הפאנלים הסולאריים, רמת היעילות כל הזמן הולכת וגדלה, מצד שני עלויות הייצור הולכות וקטנות, מצד שני הבעיה באנרגיה סולארית זה התלות בשמש, שבשעות הלילה אין שמש, בימי חורף, בשעות של עננות, הנצילות הולכת וקטנה, זה יוצר בעיקר בעיה בהזרמה של חשמל לרשת, המופעים הקיצוניים האלה של שעות סי במהלך הצהריים לעומת שעות שפל לקראת הערב ואפס ייצור בלילה יוצרות בעיה של חוסר יציבות במערכת, שזה בין היתר משפיע על מוצרי החשמל, על מקומות, על מערכות מאוד רגישות של בתי חולים, בנקים וכו', לכן צריך מאוד מאוד להקפיד על חשמל, על יציבות בתדר. אנחנו רואים באנרגיה מתחדשת כמנוע עיקרי למעבר למשק שמבוסס על אנרגיות מתחדשות. אגירת אנרגיה תאפשר ניהול יעיל יותר של ייצור אנרגיה וצריכת חשמל. זה יאפשר ויסות של צריכת החשמל והחלקה של החשמל שמיוצר, עודפי חשמל שמיוצרים ביום ושימוש בשעות הלילה ובעתיד גם בשעות בימי חורף, מעבר אגירה עונתית. כמו שאמרנו, שמירה לציבות התדר, הגירה תאפשר על תדר יציב לאורך 24 שעות דיממה. בטווח הארוך אנחנו רואים שכבר עלויות הייצור של אנרגיה מתחדשת הולכות וקטנות, ובטווח הארוך שמדברים עליו 2030, 2050, אנחנו רואים צמצום משמעותי וחיסכון בהיקפים מאוד גדולים למשק, וכמובן צמצום בהשפעות חיצוניות, ירידה בפליטות גזי חממה, ירידה בפחמן דו-חמצני, מעבר למשק דל פחמן, אז כל היתרונות של הגירה. חברת הייעוץ ווד מקנזי מציגה איזשהו מגמה של עלייה אקספוננציאלית בהיקף הספק המותקן של מערכות הגירה. נכון היום אנחנו עומדים בגידול שנתי ממוצע של כ-66% עם הספק כולל עולמי של 50 ג'יגוואט, כאשר הצפי הוא בעשור הקרוב להגיע ל-800 ג'יגוואט, גידול שנתי ממוצע של 31%. שאלת המחקר שלנו היא, מהם פתרונות ההגירה שיתאימו ויביאו למיצוי מקסימלי של תועלות סביבתיות, כלכליות וטכנולוגיות בישראל? אנחנו רוצים לגשר על הפער הקיים בתחום ההגירה, וסוג של ליצור איזשהו חליפה שמתאימה במיוחד לישראל. אנחנו רוצים לבחון תועלות סביבתיות, כלכליות וטכנולוגיות
עם פוטנציאל גבוה ומתאים לישראל, וגם לבחון דרכי התמודדות עם חסמים אפשריים, חסמים רגולטוריים, חסמים חברתיים וסביבתיים. יש לנו שתי הנחות עבודה. הנחה ראשונה שאין טכנולוגיה אחת מנצחת, לכל טכנולוגיה יש חוזקות, יש חולשות, ואנחנו מנסים להתאים או למפות את החוזקות ולהתאים אותם לשימושים של משק האנרגיה, שאנחנו תכף מדבר עליו, ואנחנו מבינים שפתרונות שיעילים היום לא בטוח יהיו יעילים גם מחר, הטכנולוגיות כל הזמן משתנות, מתעדכנות, והמחקר שלנו הוא דינמי, וכל הזמן התווספו טכנולוגיות נוספות שגם אותם נרצה לבחון. אז טכנולוגיות הגירה קיימות מערכות מכניות, שמתבססות על פעולות מכניות כמו הבדלי גובה, גירה שאובה, דחיסה של אוויר, גלגלי תנופה. קיימות מערכות אנרגיה, אגירה טרמית, שעושות שימוש בשינוי טמפרטורה, אגירת קור, אגירת חום, אנרגיה כימית שעושה שימוש באגירה באמצעות ריאקציה כימית, ואלקטרוכימית שמבססת או עושה המרה של אנרגיה כימית לאנרגיה חשמלית. זה הסוללות שאנחנו מכירים היום, שהן מגמת צמיחה, אבל אנחנו רואים בהן סוג של טכנולוגיית מעבר, לקראת טכנולוגיות יותר ידידותיות לסביבה. אז המחקר שלנו עוסק בפתרונות אגירה בקנה מידה קטן, ולמה זה חשוב? כי קודם כל משק החשמל המסורתי שאנחנו מכירים היום, זה לא המשק חשמל של המחר, בכל העולם עוברים למשק חשמל מבוזר, ייצור במיקרוגרידים, ייצור במשקי בית, ייצור בתעשייה, ולכן יש חשיבות מאוד גדולה לפתרונות אגירה בקנה מידה קטן. עצמאות אנרגטית, מבחינת תועלת כלכלית, ישנם יישובים מרוחקים, שימושים מסוימים שנמצאים באזורים גיאוגרפיים מסוימים, שאין הצדקה כלכלית לחבר אותם למערכת החשמל הלאומית, אלא יותר נכון ליצור עבורם עצמאות אנרגטית, ייצור חשמל והגירה של חשמל, ניהול חכם של ביקוש והיצע, זה המפתח לצמיחה של אנרגיות מתחדשות. הניהול החכם של ביקוש והיצע והיכולת לאגור חשמל בעודפי C, בשעות עודפי C, ולנצל אותם בשעות שפל, בשעות הלילה, בתקופות עונתיות של חורף. אומנם המחקר שלנו מתמקד בפתרונות אגירה בקנה מידה קטן, אבל זה סנונית ראשונה לקראת איסוף ידע לקראת קנה מידה גדול יותר, והעצמת הצרכן, אנחנו רואים את הצרכן כשחקן מרכזי במשק האנרגיה העתידי. משקי הבית צורכים כ-30% תצרוכת החשמל, ולכן מעבר למצב שבו הצרכן גם מייצר ולא רק צורך את החשמל, הוא נדבך מאוד חשוב במעבר למשק חשמל מבוזר. כרגע אנחנו מתמקדים בשלושה פתרונות אגירה בנגב ובערבה. הפתרון הראשון הוא של חברת אוגווינד, אגירה בטכנולוגיה של אוויר דחוס, זה מתבצע בקיבוץ יעל בערבה. המתקן כרגע הוא מתקן של 1 מגוואט, שצפוי לצאת להרצה כבר בחודש אוגוסט, בחודש הקרוב. פתרון שני זה פתרון אגירה וסוללות ליטיום בקיבוץ ניר יצחק, סוללות של חברת טסלה, הפרויקט יצא לדרך בחודש פברואר, גם פרויקט בקנה מידה של 1.1 ג'יגוואט, ואגירה וסוללות מלח בקיבוץ קטורה, שזה פתרון שיותר מתאים לשימושים מאוד קטנים, כמו משקי בית או אגירה לצורך רכב חשמלי. השיקולים הטכנו-כלכליים שאני רוצה להתמקד במחקר זה עלויות, עלויות התקנה, תחזוקה, פירוק בתום חיי המערכת, שיקום הסביבה אם צריך, אורך חיי המערכת, אמינות המערכת, קיבולת מקסימלית, משך הגירה מקסימלי, כמו שאמרנו, יש שימושים שונים שאנחנו רוצים להתאים את המערכות הגירה, ולכן חשוב להכיר את המערכות, את היעילות שלהם, את משך הגירה, את התכונות הטכנולוגיות. השיקולים הסביבתיים שבהם נתמקד זה באמת צמצום פליטות פחמן דו-חמצני, היעילות של כל מערכת מבחינת פליטות גזי חממה, השפעה אפשרית על מגוון ביולוגי בתי גידול, בסביבה שבו מוקמים האתרים ומתקני הייצור, השפעה אפשרית על מקורות המים, וטיפול בפסולת בתום תקופת השימוש, והאמת שגם לאורך תקופת התחזוקה השוטפת, לאור זאת שמשתמשים בכל מיני מוצרים כימיקליים, של מוני חלודה ועקבי חמצון וכו'. אז אלו השיקולים הסביבתיים, וכמובן שיקולים חברתיים, צמצום במזהמים, השפעה על דעת קהל,
צמצום במפגעי בטיחות באזורים שבהם יותקנו מתקני הגירה, שיתוף פעולה של יצרנים וצרכנים בתהליכי מחזור. כאן אנחנו חושבים שנצטרך לעזור ברגולציה, שתאלץ יצרנים וצרכנים באמת לטפל בפסולת בתום חיי המערכת, ולא להשאיר את המזהמים ככה בטיפול לא הולם. ושיתוף של הצרכנים במערך ייצור החשמל, הרתימה של הצרכנים להתקנה עצמית של מערכות סולריות, הגגות, בתי עסק, תעשיות, הוא מאוד מאוד חשוב במעבר למשק חשמל מבוזר. המחקר נמצא ממש בחיתוליו לאור זאת שהטכנולוגיות רק עכשיו מתחילות בשלבי הרצה, או רק עכשיו נכנסו לייצור, ואנחנו מעריכים שלקראת סוף שנה כבר נצא עם פרסום ראשון עם התועלות שדיברנו עליהן. תודה רבה על ההקשבה. ויש שאלות? תודה, אייל. כן, אז יש שאלה של חיה ארז ששואלת, כן, לגבי פתרונות הגירה של אנרגיה כימית ואלקטרוכימית, האם מוכנים, כן, תהליכי אלקטרוליזה לייצור מימן ושימוש במימן כנשא אנרגיה, לייצור חשמל בתוך הבית? המימן הוא צובר תאוצה בכל העולם, והאמת שיש גם חברות שמדברות על תחילת פעילות בישראל, ואנחנו בהחלט נכניס את הגירה באמצעות מימן למחקר. המחקר, לא ציינתי את זה בהתחלה, אבל המחקר הוא מחקר תלת שנתי, ואנחנו מעריכים שככל שיכנסו הטכנולוגיות למשק ויוקמו אתרי הגירה, אנחנו נוכל להכניס אותם ולאסוף נתונים גם לגביהם ולעזר בהם, ולהכניס אותם למחקר. אז זה נמצא על הכוונת, וזה הכל תלוי בקצב של פיתוח הטכנולוגי והכניסה לשימוש של טכנולוגיות בישראל. יפה, תודה, אייל. אני רק אוסיף שאנחנו בקרן קיימת נמצאים בקשר עם חברת אילת אלות אנרגיה, כדי לבחון אפשרות להיות שותפים בהנאה, מיזמי הפיילוט של אחד או מספר שיטות הגירה, כפי שציינת. זה הרבה תודה, אייל. ואנחנו עוברים להרצאה האחרונה שלנו. אני רוצה להזמין את גברת יערה בן נחום, ממרכז השל לקיימות, לתת את ההרצאה שלה שמש ישראל, מודל למיצוי פוטנציאל אנרגטי במועצה אזורית, בדרך לעמידה ביעדי האנרגיות המתחדשות, ואני אציין שגם שהעבודה הזאת היא תוצאה של שיתוף פעולה בין קרן קיימת למרכז השל לקיימות. אז בבקשה, יערה, בבקשה. תודה רבה, דורון. נעים מאוד, נשקף את המצגת. בוא נראה שנותנים לך לשתף במקום אייל. אז הפרויקט... רגע, רגע. עדיין אייל פה מופיע. אני חושב שאייל צריך... אני נדקתי דווקא, אני התנתקתי, אני רואה דווקא את של אייל. את של... אוקיי, בסדר. אוקיי. אנחנו נתחיל ומקסימום המצגת תצטרף. אז הפרויקט אכן נקרא שמש ישראל, ונערך, תודה רבה לדורון מרקל, שהמחקר נערך בשיתוף איתו, רן קציר, רן רביב, המועצה האזורית עמק ישראל, ועוד רבים וטובים שתרמו מהידע הרב שלהם לעבודה הזאת. המטרות של העבודה היא להראות איך אפשר לקדם את המעבר של ישראל לאנרגיה מתחדשת, לייצר מקורות הכנסה לרשויות המקומיות ולפריפריה בישראל, תוך חיזוק הקהילות, ולמפות חסמים שמעכבים את ייצור האנרגיה בשטח הבנוי. במרכז השל העבודה הזאת מגיעה בעקבות עבודת צוות אנזו, שראתה איך ישראל יכולה להגיע ליעדים מאוד שפתנים, כמעט מעבר מלא לאנרגיות מתחדשות עד 2050, ועבודות נוספות שעשינו למיפוי החסמים בעיר חרדית ועיר ערבית. כאן אנחנו פנינו למועצה האזורית שיש בה על פניו פוטנציאל גדול. נושאי המחקר המרכזיים היו קודם כל מיפוי פוטנציאל הגגות, ובהמשך זיהוי החסמים למיצוי הפוטנציאל הזה, קודם כל בחתך של סוג היישוב, מושב, קיבוץ, יישוב קהילתי, וחתך מבני. אם יש אחד החישגושים שיש בעבודה הזו, זה למעשה ההסתכלות על סוג היישוב, להבדיל מבחינות אחרות שבדרך כלל מתמקדות קודם כל בחסמים עצמם, ועוד מעט נראה גם למה זה חשוב.
אז מיפוי הפוטנציאל, נערכו בעבר עבודות למיפוי הפוטנציאל בארץ, העבודה של שופרוני, העבודות של החברה להגנת הטבע. בעבודה הזאת אנחנו בדקנו בנוסף לשבח הגגות ולפוטנציאל ייצור, בדקנו כבר מה בעצם כבר נעשה על מנת ללמוד מהם החסמים להמשך. השתמשנו בשכבות מידע הזמינות, הנחות העבודה, אני אתעכב עליהן רגע, יחס ההספק המותקן שלקחנו, כמה קילוואט אפשר להתקין לכל מטר מרובע, הנחה יחסית מחמירה, וגם שטח הגג עליו ניתן להתקין בפועל, ההנחה כאן הייתה יחסית מחמירה. אנחנו בדקנו בסוף העבודה, תיקפנו בעצם את ההנחות האלה, וראינו שבאמת בפועל אפשר להתקין יותר, ככה שכל המספרים שאני אראה מיד הם למעשה לחומרה, ובפועל הפוטנציאל גדול עוד יותר. אז באמת לקחנו את שכבת המבנים, בדקנו מה שטח הגגות, פילחנו אותם לפי ייעוד הקרקע, מגורים, תעשייה, חקלאות וכיוצא בזה, ובהמשך באמצעות הצעות זיהינו את הגגות עליהם כבר הותקנו פאנלים סולאריים בשלב הראשון, ובשלב השני ממש בדקנו גג, האם המערכות שהותקנו עליו מכסות אותו באופן מלא או חלקי בלבד. אפשר לראות כאן מימין תצה של מושב שדה יעקב, משמאל אחת הרפתות במושב שמכוסה באופן חלקי בלבד. מה התוצאות שראינו? יש הרבה מאוד מבנים במועצה האזורית, 15,800 מבנים עליהם נתקן להתקין פאנלים סולאריים מבחינת השטח. פוטנציאל הייצור הכולל מגיע ל-390 מגוואט. כדי לסבר את האוזן, בינואר השנה אושרה תחנת כוח גזית באזור התעשייה לא תבור בשטח המועצה, והיא תהיה בהספק של 220 מגוואט. כלומר, אנחנו מדברים כאן על פוטנציאל שהוא מאוד מאוד משמעותי בהיקף של תחנת כוח בינונית, וזה רק מגגות המבנים במועצה, עוד לפני שהלכנו לשטחים הפתוחים או בשאיפה לאגרי-וולטאי, כמו שיעל הציגה קודם. עוד נקודות מעניינות, מספר המבנים עליהם מותקנות כבר מערכות PV הוא רק 5% מסך המבנים, נתון מאוד נמוך שגם הפתיע אנשים במועצה, כי כשמסתובבים אפשר לראות כאילו כל הגגות כבר מכוסים, או הרבה גגות כבר יש עליהם מתקנים, בפועל מדובר רק ב-5%, כשמתוכם שליש לא מכוסה באופן מלא. זה נתון שהוא מאוד גבוה וגם מפתיע ודורש התייחסות. עוד עשינו פילוח של המבנים שכבר מכוסים ביחס לגודל שלהם, ראינו שרוב המבנים שמכוסים הם הגגות הגדולים באורך לא מפתיע, כלומר קודם נקטפו הפירות הנמוכים ועכשיו צריך כנראה יהיה להתאמץ יותר. כשהסתכלנו בפילוח של חקלאות, מגורים, תעשייה, ראינו שבמבני מגורים יש הרבה מאוד מבנים, אבל האחוז מיצוי שלהם הוא מאוד מאוד נמוך, רק 4%, חקלאות ותעשייה, אחוז המיצוי גבוה יותר, אבל כשליש מהמבנים, אפילו יותר במבני חקלאות, מנוצל רק בצורה חלקית, נתון שהוא מפתיע, שהוא בעייתי, שהוא דורש התייחסות. אז בהמשך למיפוי, רצינו לצלול לשטח ולראות בעצם מה מונע כאן את המיצוי המלא. אני אציג כאן רק חלק מהדברים. הראשון, הלכנו למושבים איפה שרוב הסחרחות החקלאיות נמצאות, ששם באמת קיים פוטנציאל משמעותי מאוד, וערכנו רעיונות איכותניים לזיהוי החסמים. ממש בהתחלה עלה חסם שבעצם במבט הכללי לא רואים אותו, והוא רשת החלוקה בתוך המושב, מיד נרחיב עליו. כמובן שזה בנוסף לבעיות שהן יחסית יותר ידועות, כמו תפסי 4, בעיות בירוקרטיות, חסמים רגולטוריים, וכמובן הסדרות התערפיות שאחראיות לא מעט לגגות החלקיים שראינו קודם. אבל מה בעצם הבעיה עם רשת החלוקה? חלק משמעותי ממבנה החקלאות במושבים נמצא בחלקות א'. מה זה חלקה א'? אם נסתכל על התמונה שלמטה, אנחנו רואים כאן תצה של נהלל, חלק מהקשת המפורסמת של נהלל. מצד ימין בנייני המגורים, מצד שמאל מבנה המשק, נסתכל למטה, אנחנו רואים כאן לול מאוד גדול, חלקו מכוסה בפאנלים, צד אחד, הצד הדרומי שלו לא מכוסה. כשבעלת המשק רצתה להקים פאנלים על הגג, היא פנתה לחברת חשמל כדי שיגדילו את החיבור.
חברת חשמל אכן תכננה את הגדלת החיבור, אבל המערכת שהיא ביקשה בלבד. בפעם הבאה שהיא תבוא ותבקש לחבר גם את שאר הגג, יצטרך להיות תכנון מחודש. ולמה צריך כל כך הרבה תכנון? כי רשתות החלוקה במושבים הן עתיקות מטבע הדברים, הן לא בנויות לעומסים כאלו, בוודאי לא לעומסי ייצור הסולאריים, שהן כמעט תחנת כוח קטנה, ההיקפים שניתן לייצר במושב. אז אם רגע לסכם, הבעיה כאן באמת היא הצורך לשדרג את המערכות, והעובדה שזה לא נעשה בצורה כוללנית וארוכת טווח. הבעיות שזה גורר, זה פגיעה חוזרת ונושנית בתשתיות המושבים, יש כאן פגיעה באיכות החיים של התושבים עצמם, יש כאן פוטנציאל ניכר לסיכונים ומפגעים, הרחוב הראשי של המושב מתמלא בשנאים שפולטים קרינה, אחד, שניים אפשר להכיל, אבל כשכל המושב מתמלא זה כבר יכול להיות בעייתי. והבעיה החמורה מכולם זה היעדר היכולת לחבר מערכות נוספות בעתיד. כלומר, יש גבול לכמה פעמים אפשר לפתוח את התשתית ולהוסיף עוד חיבור, ואנחנו גילים שלמעשה בחלק מהמושבים הפוטנציאל המקסימלי שאפשר יהיה לממש הוא אולי 30% משטח הגגות. זה נמוך הרבה יותר ממה שהיינו מקווים. מהם הפתרונות? קודם כל לתכנן, כמו בהרבה דברים אחרים בארץ, לתכנן את רשת החלוקה למצב שבו 100% מהגגות ימוצו. עולה כאן סוגיה אחרת, כמה זה 100%, האם מלוא זכויות הבנייה, האם אנחנו מחשיבים כאן את האגרי-וולטאי שבשאיפה יהיה צמוד דופן, ולכן בחלקות א' או צמוד להן. ברור שהתכנון צריך להתייחס לסוגיות כגון הגירה, כפי שדובר בהרצאה הקודמת. המשקים הם מחוברים, כל אחד הוא צרכן בפני עצמו, צריך לראות שזה יהיה ישים גם לצרכן בודד. נושא המימון, שהוא החסם המרכזי לתכנון כוללני על ידי חק היום, זה משהו שחייב להיפטר לידי המדינה בשלב מוקדם, בהקדם האפשרי. וסוגיה נפרדת, שלא ניכנס אליה כאן, זה הנושא של השימוש של גופים רגולטוריים בדברים כמו טופס 4, להסדרה של דברים שאינם קשורים לאנרגיה הסולארית. אני רוצה לקפוץ עכשיו למקום אחר שראינו שיש בו מיצוי נמוך, הגגות הפרטיים. פחות מ-4% מהגגות הפרטיים יש עליהם פאנלים, גם במועצה שרוב הגגות בהם, רוב הבתים בהם צמודי קרקע, שטח גגות נרחב וזמין. עשינו רעיונות כדי להתחיל להבין מה הבעיות, ובעקבותיהם ערכנו סקר סטטיסטי רחב יותר מקרב התושבים. אני אוסיף ואציין שנערכו השנה מספר סקרים גם על ידי משרד האנרגיה, רשות החשמל וגורמים נוספים כדי להבין את החסמים. כן היינו מסונכרנים וניסינו להגיע לתובנות מעבר לדברים שכבר עלו במחקרים אחרים. אז באמת היו שאלות שהפנינו לבעלי המערכות, למי שטרם הקימו, וגם שאלות כלליות. השיבו כ-260 תושבים, חלקם בעלי מערכת וחלקם לא. כשניסינו להשוות את המאפיינים הדמוגרפיים, לראות האם יש איזשהו מאפיין דמוגרפי שאפשר להעיד עליו כתומך בהקמה של פאנלים על הגג הפרטי, לא מצאנו משהו ייחודי מעבר לרמת שכר מעט גבוהה יותר ושטח בית גדול יותר, כלומר החסם הכלכלי כאן כנראה היה נמוך באופן יחסי, אבל בשאר המאפיינים הקבוצות היו דומות. מניתוח השאלות ראינו שבעלי מערכת סולארית העריכו את המערכת כהשקעה כלכלית טובה יותר. לא ברור האם זה בגלל שהם בחנו את זה יותר, האם יש להם אוריינטציה כלכלית גבוהה יותר, או סיבות אחרות. תפיסת התרומה הסביבתית של המערכת לא היה הבדל בין הקבוצות, וכאן הקמפיינים שפונים לבעלי בתים, תצילו את הסביבה, תצילו את כדור הארץ ותתקינו פאנלים, כנראה שזה כיוון פחות מוצלח לקהל היעד הזה. מי שלא התקינו מערכות לא ציינו איזשהו חסם מיוחד להתקנה, אבל כן שאלנו אותה מה היה עוזר לך להתקין מערכת. התשובה שקיבלה את הציון הגבוה ביותר הייתה לראות תחשיב כלכלי מפורט. ובעקבות התשובה הזאת אנחנו תכננו איזושהי התערבות כדי לבדוק כיצד אפשר לעודד בשטח את ההקמה של מערכות על ידי באמת הצגה של תחשיב כלכלי מפורט לאנשים ולראות האם זה משכנע אותם להקים. לצערנו בשלב הזה נחשפנו לחסמים ברמה הארצית, רשת ההולכה באזור עמק ישראל כרגע סתומה לגמרי, מלאה לגמרי,
ולכן לצערי הקפאנו את ההתערבות הזאת, אני מקווה שבהמשך גם יהיו תוצאות בהקשר הזה. יערה, עוד שתי דקות. אז מה התובנות המרכזיות שלנו מהפרויקט? כן. התובנות המרכזיות שלנו, הפוטנציאל הלא מנוצל הוא עצום. סדר קודל של תחנת כוח בינונית מתחבא על גגות רק במועצה האזורית עמק ישראל. הסדרות השונות יצרו מיצוי לא מיטבי של הגגות, זה נושא שלם שלא הרחבנו עליו כאן. יש צורך בתכנון ארוך טווח של רשת החלוקה, בפרט במושבים, והדירה ליד היצרן היא תמריץ חשוב, גם לא נכנסנו, אבל בהבטחה של ביטחון אנרגטי, זה עוד נושא שעלה במחקר. אם ניקח צעד אחורה, קיימים הרבה קצוות לא מחוברים וחסרה ראייה מתכללת למיצוי המרחב הבנוי בישראל. יש כאן המלצה ברורה להקים איזשהו גורם מתכלל ברמה הלאומית לנושא הזה. ומבחינה מחקרית ראינו שיש חשיבות גם להתמקדות ברמת הביניים, ליחידות האורגניות, כמו קיבוץ, מושב, יש דברים שרואים רק שבודקים שם, להבדיל מהרמה המאוד גבוהה או רמת הבית הבודד. אני אזכיר שבסוף החודש יש לנו יום עיון על המחקר הזה, אתם מאוד מוזמנים להגיע, ותודה רבה. תודה יערה, ובאמת תודה פה לכולם להשתתפות במושב המדהים הזה. תראו, התחלנו בייעור באזורים צריכים, המשכנו ליחידת פחמן ביערות, למערכות האקוואטיות, המשכנו ליישום אנרגיות מתחדשות באגריבולטאי, בגירה, במועצות האזוריות. עברנו פה את הדרך שאנחנו צריכים להמשיך לעבור במאבק במשבר האקלים. אני רוצה להודות לכל המרצים ולכ-250 איש שהיו איתנו לאורך כל המושב. תודה לכולם, שתהיה לכולם המשך ועידה מעניינת ופורה. להתראות לכולם. שלום. הכירו את דוקטור מיכל צרפתי, אקולוגית יבשתית. מיכל היא יועצת בכירה לקיימות עירונית ולאחריות סביבתית.